ערב טוב וברוכים הבאים לסימפוזיון של תוכנית המצטיינים. הערב אנחנו עוסקים בספרו של יוסי ברנע, מדינה ללא לאום, ובכלל רוצים לענות על השאלה, האם אפשרית לאומיות אזרחית בישראל? אני אקדים ואומר כמה דברים שנוגעים לעניין, אחרי זה נציג את המשתתפים, ואנחנו גם נחלק את הזמן בצורה הגיונית ונתחיל את הדיון שלנו. הסוגיה הזו היא כמובן סוגיה מאוד מרכזית לשאלה של המחשבה הפוליטית וגם המחשבה המשפטית, בוודאי בישראל, אבל עוד מקדמה דנה מהמאה ה-18 אנחנו יכולים למצוא אזכורים כאלה ואחרים, שהבולט בכולם הוא כמובן ז'אן ז'אק רוסו בספרו האמנה החברתית, שמנסה לטעון טענות על מקורו של החוק, במיוחד ברפובליקה, שזה רצון הכלל, והרי הוא אומר שאם הכלל בכלל אנחנו מוצאים אנשים בני דתות שונות, אין יכולה דת לעמוד בניגוד לרצון הכלל ולחוק. ולכן מה שמתבקש, אני מצטט את רוסו, מאחר שאין עוד ולא יכולה להיות עוד דת לאומית בלעדית, יש לגלות סובלנות כלפי כל הדתות, המגלות סובלנות כלפי דתות אחרות, ככל שהדוגמות שלהן לא סותרות בשום דרך את חובות האזרח. וכל מי שיעז לומר מחוץ לכנסייה אין ישועה, יש לגרשו מהמדינה. אלא אם העם המדינה היא הכנסייה והשליט הוא רב הכמרים. אך מאחר שאין כך הדבר, האזרחים מחויבים רק לעקרונות האזרחים ולחוקים של המדינה, ויכולים הם לשמור על דתם כל זמן שאינה סותרת לא את חוקי המדינה ולא את רגשות דתות אחרות. כלומר, לראשונה אנחנו שומעים בצורה מפורשת ומפורטת את האופציה הזו של לאומיות אזרחית, כפי שאנחנו מכירים אותה כמעט בכל מדינה בעולם, הלאום האמריקאי והלאום הצרפתי והלאום הגרמני וכן הלאה. רק פה בישראל הדברים קצת יותר מסובכים, ואנחנו צריכים לענות על השאלה הזאת דווקא באמצעות הניסיון לבחון את זהותה של מדינת ישראל. כפי שאתם ודאי יודעים, מגילת העצמאות הגדירה את ישראל כמדינה יהודית, אך ההגדרה הזו נבעה מסוג של התכתבות עם החלטת האום שקבעה שיקומו שתי מדינות, אחת יהודית ואחת ערבית. אומנם מדינת ישראל הוגדרה כמדינה של היהודים, עם סטטוס כבוד דתי שמאפשר אימוצם של חוקים דתיים בתוך חוקי המדינה, כמו כשרות, נישואין, גיור ושבת. אז יש לנו גם את הסממנים החוקיים וגם את הסממנים האתניים של רוב יהודי עם תרבות יהודית, רוב יהודי מוצק. עם כניסתה של כך לכנסת, נתקבל ב... תיקון מספר 9 לחוק יסוד הכנסת בשנת 85, ואשר קבע שלא תתמודד בבחירות רשימות השוללות את קיומה של מדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי, וכן גם רשימה ששוללת את האופי הדמוקרטי של המדינה. ולראשונה אנחנו מוצאים את השילוב הזה, עדיין לא בצורה אלגנטית, של מדינה יהודית ודמוקרטית. אבל המונח הזה, מדינה יהודית ודמוקרטית, בנוסח המוכר, הופיע לראשונה בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק, שנחקקו בשנת 92, ובחוקים האלה נאמר במפורש שמטרתם לעגן בחוק יסוד את ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. באותה שנה פרסם גם השופט אהרון ברק מאמר שמגדיר את שיטת המשפט הישראלי, וקבע בו כי, ציטוט, אמת, ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, אך יהדותה של המדינה אינה הופכת אותה לחלק מהתרבות המשפטית של שיטת המשפט העברי. הביטוי של יהדות המדינה אינו ביטוי דתי אלא חילוני. כך שאנחנו מוצאים שמאז שנת 92, שם התואר הזה, יהודית ודמוקרטית, שהוצמד לזהותה של המדינה, פורח וצץ מעל כל במה רעיונית וכמעט בכל ויכוח פוליטי. השאלה שעלתה הייתה האם ישראל היא יהודית ודמוקרטית, או שמא חלילה דמוקרטית ויהודית. אולם הבלבול הרעיוני הזה הגיע לסיומו דווקא בשנים האחרונות, תודות לכמה החלטות של בג"ץ ושל הכנסת. בשנת 2013 פסק בית המשפט העליון כנגד העתירה של אנשי עמותת אני ישראלי, אשר ביקשו לאפשר לרשום להם בתעודת הזהות בסעיף הלאום את הלאום הישראלי, בטענה שלא קיימת אומה ישראלית נפרדת. ובשנת 2018 חוקקה הכנסת חוק יסוד ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, וקבע כי לפני הכל המדינה היא של יהודים בארץ ישראל, וגם של יהודים שאפילו אינם גרים פה,
יותר מאשר של אזרחים לא יהודים שמתגוררים בארץ. למרות ההכרעות האלה, אנו נבקש לברר היום את השאלות, האם ההגדרה היהודית של המדינה מבוססת על דת, האם תיתכן רפובליקה אשר זהותה יכולה להיות אתנית, ואם יש מקום להגדיר את ישראל כמדינת הלאום הישראלי, כסוג של פשרה בין העמדות. בין הדוברים הערב, יש לנו את מחבר הספר מדינה ללא לאום, יוסי ברנע, הפרופסור יגאל אלעם, היסטוריון של הציונות, ודוקטור רייף זרייק, מומחה לתיאוריה פוליטית ולפילוסופיה פוליטית מהקריה האקדמית אונו. אנחנו נתחיל בחלוקת הזמן הבאה, יוסי ברנע יפתח 20 דקות שבהם הוא יתאר את הטיעוניו בספר, האופן שבו הוא בונה אותם ולאן הוא חושב שהדיון הזה צריך ללכת. אחריו יגיבו יגאל אלעם, פרופסור יגאל אלעם ודוקטור רייף זרייק. לכל אחד מהם יש 15 דקות עד 20 דקות של תגובה, ואחר כך נפתח את זה לשאלות מהקהל. אנחנו נתחיל עם יוסי. יוסי ברנע הוא אינטלקטואל ציבורי אמיץ ומקורי, הפעיל במרחב הציבורי בעיקר סביב שאלת הלאום הישראלי, שימש כמזכיר עמותת אני ישראלי ומחברם של מאמרי דעה רבים העוסקים בהיסטוריה של שנותיה הראשונות של המדינה, בשאלות של כתיבת חוקה, בפירוקה של המועצה המכוננת ובחוק השבות. ספרו מדינה ללא לאום שיצא לאחרונה הורג את האפשרות המוחמצת של הגדרת ישראל כמדינת הלאום הישראלי בשלל מסמכים מהארכיונים המקומיים, ומציג תמונה מעוררת השתאות ותמיהה בדבר זהותה העכשווית של ישראל. בבקשה יוסי. אבנר, תודה רבה. זה אופן ספרי. אני רק רוצה לציין שאני לא יכול לדבר על כל היבטי הספר שלי, משום שהספר שלי זה ספר של חובק הרבה עולמות. הוא חובק גם את הסוציולוגיה וגם מדע המדינה וגם פסיכולוגיה, וגם היסטוריה, אני עוסק בנושאים שונים. הנה אני אעבור מקצרה ברשותכם רק על תוכן העניינים, תתרשמו בעצמכם. פרק ראשון, הציונות התנועה הלאומית היחידה של היהודים, פרק שני, מתוכנית החלוקה של האום להצעות החוקת המדינה, פרק שלישי, חוקי התאזרחות האנומליים, פרק רביעי, הדיון העקר בחוק השבות, פרק חמישי, עיצוב התרבות הפוליטית של המדינה, פרק שישי זה הוויכוח בין אנטון שמאס לאלף בית יהושע. פרק שביעי מיון מדינות עולם על פי מודלים. פרק שמיני הרפובליקניזם שלא היה. פרק תשיעי השיח הסוציולוגי על אודות מדינת ישראל. פרק עשירי השיח הסוציולוגי מפוסט ציונות לזהות ישראלית. פרק 11 המאבק להכרה בלאום הישראלי. ואז פרק 12, 13, 14, 15 זה על כל מיני אלטרנטיבות רעיוניות שהיו וניסו לערער או את התפיסה של הקיימת, או מזווית של דמוקרטיה ליברלית, או מתפיסה רפובליקנית. אז זה הספר. אני בחרתי, ובמידה רבה אבנר נתן דרך ארוכה פסה לתוך הדברים שאני רוצה לדבר עליהם. השאלה כמובן, האם אפשרית לאומיות אזרחית בישראל, לאומיות אזרחית בישראל? ולצורך זה כמובן צריך לעמוד על המצוי, הרצוי והאפשרי. נלך לפי הסדר, מהי מהותה של לאומיות אזרחית? לאומיות אזרחית מעידה הן על מהות הלאום והן על מהות המשטר. הלאום הינו לאום פתוח לכל מוצא של האזרח, אחת מוצאו האתני או דתו. המדינה היא מסגרת פוליטית של כלל אזרחיה בתחומיה הטריטוריאליים. כלל אזרחי המדינה מהווים את הריבון. המדינה פועלת באמצעות מוסדותיה לטובת ערכי החברה וצרכי האזרחים. זה לגבי מהותה של הלאומיות האזרחית. מה מצוי בישראל? בישראל הלאום ההגמוניאלי הוא הלאום היהודי, ובסוגריים העיר, שלמרות שכלל היהודים באשר הם אינם למעשה מהווים לאום. כלומר, יש פה בעיה גם לגבי הטענה שזה לאום. וכדי להצטרף אליו, להיות יהודי, ללאום היהודי צריך להתגייר, כלומר להמיר את הדת, שזה דבר שבלתי נסבל בכל מדינה דמוקרטית שהיא. לישראל אין גבולות ברורים המפרידים בין אזרחיה לבין מי שאינם. בישראל יהודי הוא קטגוריה הן בסעיף הלאום והן בסעיף הדת. שזאת בריאה משונה כזאת. ב.
מהות המשטר במדינה בעלת לאומיות אזרחית. המשטר הוא דמוקרטיה ליברלית, המשטר מבוסס על הפרדת רשויות, הפרלמנט הינו מגלם הריבונות והממשלה היא הזרוע המבצעת, המשטר הוא דמוקרטיה חוקתית, כלומר מדינה בעלת חוקה כמסמך נוקשה ומחייב. ערכי המשטר המרכזיים הם חופש הביטוי והנובעים ממנו, חופש הקניין, המצפון והדת, כמו גם חופש מהדת. מוסדות הדת כעיקרון מופרדים ממוסדות המדינה. מה המצוי בישראל? בישראל אין הפרדה בין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת, הממשלה הקואליציונית שולטת בכנסת. מאחר ובישראל אין חוקה, היא למעשה כפי שקבע פרופסור יוסף אגסי, ישראל היא מדינת הסדרים ולא מדינת שלטון החוק. שוב, אני חוזר ואומר, מדינת הסדרים, לא מדינת שלטון החוק. ביטוי לכך ניתן לראות למשל בשינוי חוק יסוד, וזאת לצרכים פוליטיים, בהוספת משרה של ראש ממשלה חלופי. בישראל יש למוסדות האקסטריטוריאליים הציוניים סמכויות הפוגעות בריבונות המדינה. החל מהסוכנות היהודית בעלת מחלקת העלייה וההתיישבות, עבור דרך המחלקה להתיישבות של ההסתדרות הציונית, ועד קק"ל, כולם מוסדות אקסקלוסיביים ליהודים בלבד. למרות חקיקת חוק כבוד האדם וחירותו וחוק חופש העיסוק שאבנר הזכיר, לא ביטלו החוקים הללו את החקיקה הקודמת תוך עיצוב ליברלי, למשל בחקיקה חוק נישואים אזרחיים. ישראל עדיין חסרה מגילת זכויות אדם ואזרח כמקובל במערב. מסקנה, ישראל איננה מדינה בעלת לאומיות, כמו גם משטר המאפיינים מדינה בעלת לאומיות אזרחית. ג. מה ראוי לעשות? ההתייחסות היא למה שראוי לעשות ולא למה שאפשר לעשות. למה שאפשר נגיע בסוף ונראה באמת מה אפשר. 1. חוקת המדינה תקבע שישראל היא רפובליקה דמוקרטית של האומה הישראלית. ועכשיו אני שואל אתכם שאלה שאני מבקש, מי שיודע שיענה לי מי אמר את הדברים הבאים. אני מצטט מתוך חומר כתוב. השאלה הגדולה שנותרה על כנה ושעליה עדיין קשה לתת תשובה חד משמעית היא, האם אפשר יהיה להפוך את השותפות האזרחית למעין קהילה מדומיינת שחבריה מרגישים שייכות אליה? האם גם האזרחות הדמוקרטית תוכל ליצור פטריוטיזם שלה? מי אמר את הדברים האלו? יש לי מישהו מושג אולי? תנחשו. מדובר בהקשר של ישראל, כן, לא מישהו באירופה, לא אברהמס או... משהו סביב מגילת העצמאות? מה? משהו סביב מגילת העצמאות? מה זאת אומרת משהו סביב? זה מישהו אדם, אדם מסוים אמר את הדברים האלו. מה? אחד מעורכי הדין? לא. עוד ניחוש? טוב, אז אני לא אקרא אתכם יותר מדי. בן גוריון. זה לקוח מאחרית ספרו של בנדיקט אנדרסון, ומי שכתב את אחרית ספרו זה עזמי בשארה. וזה מאוד מעניין, כי זה עזמי בשארה אינטלקטואל לפני שהוא הקים את בל"ד. טוב, זה אחד. עכשיו שתיים. חוקת המדינה תבטל מימון המדינה למוסדות הציונים האקסקלוסיביים, לא תאפשר פעילות הנוגדת ריבונותו. ריבונותה. כהמשך לכך, אני אביא דברי בני פלד, שגרס שישראל מתנהגת קהילה יהודית במצור ולא כמדינה. המעבר ממעמד של קהילה לעם חופשי בארצו הוחמץ ב-1949, אני חושב שזה הדברים עלו גם מהדברים של אבנר, כלומר, כשהפכה השפה מכוננת את עצמה לפרלמנט, היא הכנסת הראשונה, זאת במקום לחבר חוקה. בספרו החשוב, החשבון הלאומי, גרז בועז עברון, ציטטה שההתרכזות של יהודים במקום אחד אינה יוצרת אומה, היא יוצרת קהילה. כדי ליצור אומה חייב היהודי לעבור מהפך נפשי, והדגש הוא על המילים מהפך נפשי. ולכונן חברה הנוגדת את מושגי הקהילה היהודית ותרחיה. אמנון קאץ הכנעני
טען במכתב ב-1992, הוא כתב אותו כשנתיים לאחר התרגיל המסריח, ותבינו בהמשך מיד מדוע, כי הוא אמר את הדברים הבאים. הארץ רקובה עד היסוד, וספק אם יש לה תקנה. אין היא אלא גטו יהודי לחוף הים התיכון. האנשים חיים את השואה יום יום ורואים את ההיסטוריה של עצמם כמשחק מחבואים של יהודים ואנטישמים. יסוד מדיניות החוץ לדעתם בשאלה מי ומי ממנהיגי העולם באנטישמים. 3. הרישום במשרד הפנים לא יפריד בין אזרחות לבין לאום, כי באנגלית ובצרפתית מדובר באותו מושג. מי שחפץ בכך כבר משנות ה-80 של המאה הקודמת היה נתון שמאס, שפרסם מאמר בו כתב, העובדה המדהימה היא שאין ישראלים בישראל, מהטעם הפשוט שבסעיף לאום שבתעודת הזהות הישראלית כתבו או יהודי או ערבי, המונח לאומיות ישראלית לא קיים בשום מסמך ישראלי רשמי. 3. רק כאשר יחליט הרוב שבתעודת הזהות שלי ושלכם יהיה כתוב ישראלי, רק אז תשמע יריית הפתיחה של חזון הדור הבא. ועכשיו עוד חידה, אני אוהב לחוט חידות. ומי אמר את המשפט הבא? אני רוצה שנוכל לדבר בינינו בלי שערבי יהיה באמצע, בלי שערבי יהיה באמצע. אני רוצה בניקיון של זהות יהודית. ערבי ישראל זה מיעוט נסבל, נכון שיש בעיה, הם הולכים וגדלים, אבל יחד עם ערבי הגדה זה פתרון דו-לאומי, ובעיניי זו כללה, זה אסון. מי אמר את הדברים האלו? כהנא. מי? כהנא. לא, עוד ניחוש? טוב, את הדברים האלו אמר א' ב' יהושע. אבל טוב שאמרת כאן, זה מאוד מעניין דרך אגב. זה התפרסם בשברון, יומן השבוע, אני בכלל, יש לי פרק אחד של מקדיש לוויכוח בין הנתון שמאס לאלף ואת יהושע. וגם דאגתי לתת לאלף ואת יהושע את הספר. המצוי כרצוי, נאום בן גוריון בכנסת, 6/2/70. ההצעה למחוק ממרשם האוכלוסין את הלאום מתאימה אולי לתפיסה של הכנענים. אם יש עוד כאלו, אבל לא לאזרח יהודי של מדינת ישראל. העם היהודי בישראל הוא חלק לעת עתה, בסוגריים ועוד הרבה זמן, אם לא לעולם ועד, יישאר חלק, סגור סוגריים, של העם היהודי, ומחיקת הלאום מתעודה של יהודי בארץ ישראל, עם התחלת מחיקת היותנו חלק של העם היהודי. הרצוי. 38 עותרים מעמותת עם ישראלי עתרו בשנת 2003 בתביעה להכיר בלאום הישראלי שלהם. בתעודת הזהות שלהם נרשם מגוון של לאומים, יהודי, רוסי, ערבי, דרוזי, בורמזי ועוד. יוכי גנסין, הממונה על הבגצי בפרקליטות המדינה, טענה בתגובה לעתירה שהעותרים ושכמותם מחיקים לכת אף מעבר לפרשת המרים, שכן לשיטתם הלאום הישראלי שהם מבקשים לכונן משותף לא רק לבני הלאום היהודי, כי אם גם לבני הלאום הערבי, הדרוזי ועוד, וכאן בא הדגש, הכרעה זו שמבקשים העותרים אינה משקפת, אינה מתיישבת ואף חותרת תחת יסוד הקמתה של מדינת ישראל. העתירה נדחתה, אך לעומת זאת ב-2014 נתן שר הפנים גדעון סער הנחיה לאפשר רישום ערמי בסעיף הלאום, כשבפועל רישום זה נעשה רק לעשרות אנשים בלבד. 4. ביטול חוק השבות והנהגת חוקי הגירה קיימים בשאר מדינות העולם והנהגת העיקרון שהמדינה עצמה היא המחליטה מי יהפוך להיות אזרח בה. המצוי כרצוי, אלו דברי בן גוריון על חוק השבות בכנסת ב-1950. אין זו מדינה יהודית רק באשר היהודים הם רוב תושביה, זו מדינה ליהודים באשר הם ולכל יהודי הרוצה בה. ב-14 במאי 1948 לא הוקמה מדינה חדשה מבחינת יש מאין, אלא חזרה עטרה לישנה. 1813 שנה לאחר שנעשה כאילו לעולמים עצמאות ישראל בימי בר כוכבא ורבי עקיבא. 5. מוסדות המדינה יפרדו ממוסדות המדינה. יוסי, יש שתי דקות.
אוקיי, אני אעשה את זה, לא, אין עוד הרבה. מוסדות הדת יפרדו ממוסדות המדינה לפי המודל הצרפתי-אמריקאי, צרכי הדת יסופקו על ידי הקהילות הדתיות, אפשרות אחרת הנהגת המודל הגרמני של ניתוב המס של קהילות המאמינים לקהילה שלהם, שש, הנהגת חינוך רפובליקאי, חילוני ואחיד לכלל תלמידי ישראל, למעט בלימודי דת, אך גם לא ייפגע מעמד השפה הערבית לרוצים בכך, המצוי לעומת הרצוי, על בעיות החינוך בארץ הצביע יגאל אלון בספרו במאמרו ציונות ופטריוטיות, שאמר שמערכת החינוך ניהלה מאבק חץ לשמור על דומיננטיות המוחלטת של אידיאולוגיה ציונית, כנגד התגברות אפשרית של המגמה הטבעית שהסתמנה עם חילוף הדורות בארץ ועליית דור הצברים לחינוך לאזרחות ואפילו לחינוך לאהבת המולדת. מה ראוי ואפשר לעשות? לנהל דיונים ברשתות ובתקשורת הממוסדת על מאפייני הנורמטיביים של ישראל כמדינת לאום דמוקרטית או רפובליקה ישראלית. יש להציף את הסוגיה מיהו ישראלי מנקודת מבט רפובליקאית מכלילה במקום הדיון העקר בסוגיה הדתית פילוסופית מיהו יהודי. תודה. אוקיי, יופי, תודה רבה ליוסי. אני מניח שלמרות שהוא קרא את דבריו מהדף וראינו בעיקר את מצחו, עדיין הצלחתם לעקוב אחר עיקר הדברים, ובאופן כללי את מה שמציע יוסי זה הקמה של לאום אזרחי ישראלי, מוסדות שבנויים על על הלאום הזה, חוקי הגירה חדשים המבוססים על הלאום הזה, וכמובן גם הפרדה של דת ממדינה. יופי, עכשיו אנחנו נעבור למגיב הראשון שלנו, פרופסור יגאל אלון, הוא היסטוריון של הציונות, שפרסם באופן נרחב בנושאים העומדים בליבת זהותה של המדינה. ב-1973 הוא פרסם את ספרו הראשון, ספר שהקדים את זמנו, מבוא להיסטוריה ציונית אחרת. בין הכותרים השונים של מעל לתריסר ספרים, ניתן לציין בהקשר של הדיון שלנו את מחזון למדינה, בעיות מרכזיות בתולדות הציונות משנת 1978, ובעיקר את ספרו האחרון, מה התרחש כאן משנת 2012, בו טען כי קיימת סתירה מהותית בין הציונות ליהדות ההיסטורית, ומנגד, אין הציונות יכולה להכיל את מלוא ההוויה הישראלית הממלכתית, שהיא הוויה מורכבת ופתוחה הרבה יותר מזו המיוצגת על ידי החזון הציוני. בבקשה, יגאל. הבעיה העיקרית שלי, שבכל הדיונים שמתנהלים היום ושהתנהלו בעבר, ובכלל זה גם עם ספרו של יוסי ברניה, יש איזה או איזו אי הבנה, לדעתי, בכמה מושגי יסוד ומונחי יסוד. המושגים, המונחים, מושגים שאני מתכוון אליהם זה עם, לאום, מדינה. לא, אני לא אגיד על דמוקרטיה, כי זה נראה שחוק, שחוק מדי, אבל יש לי בעיה בעיקר עם אלה ש מגדירים את המדינה כמשהו שקשור בלאום, ובעצם ככפוף ללאום. ברגע שאומרים מדינה גרמנית, ואומרים מדינה יהודית, מה שמשתמע בפשטות, זה שזו מדינה ששייכת לעם מסוים, היהודים לצורך זה, העם היהודי, גרמנים, צרפתים, אנגלים. טוב, אתה מגיע לארצות הברית, אתה נתקל קצת בבעיה או בקושי, מבחינת אלה שחושבים שהמדינה שייכת ללאום, בתור מכשיר ביצוע, בתור מי שמרכז או מבטא את הערכים הבסיסיים של אותו לאום. איך שלא תציגו את זה. התפיסה הזו אין לדעתי כל שחר, לא היסטורי ולא הגיוני ולא לא מבחינת בדיקת המושג, ניתוח המושג. מה זאת אומרת מדינה שייכת ללאום?
אז היא מכשיר של לאום. ולכן היא לא בהכרח מבטאת את, את העניין, את האזרחים, את התושבים. אצלנו אנחנו רואים את זה יפה מאוד, כמובן. אבל מה שיכול לעורר מיד אצלנו איזו תהייה, זה שלא הגרמנים, הגרמנים היום, אני מדבר על גרמניה שלאחר ויימר, או בין ויימר לגרמניה של היום, גרמניה הלאומני, הלאומית. אבל כששואל, מדינה, גרמניה היא מדינה, מדינת העם הגרמני, לא אומרים את זה. אפילו אם הרוב חושב ככה אולי. או שצרפת היא מדינה צרפתית, מה פירוש הדבר? מדינה היא מדינה. יש בה מוסדות ברורים, יש לה הגדרה, הגדרה היחידה שאני מכיר בה, מוכן לקבל אותה, היא שהמדינה בנויה על ארבעה אדנים, ארבעה בסיסים. זה שלטון, על שטח, בשטח מסוים. והשלטון הוא שלטון חוק, והחוק הוא חוק הארץ, חוק הנוהג באותו שטח. ולמען העם היושב בארץ, והעם היושב בארץ זה כלל התושבים בארץ. אלה קוראים אזרחים, וגם משמעות המונח או המושג אזרחים, בימי קדם היה כזה. אזרח הוא תושב הארץ. בלשון ימינו הייתי אומר, העם הוא עם הארץ. עכשיו זה לא לשון ימינו, עם הארץ ביטוי שמוכר לנו מן התנ"ך. ויש פעמיים לפחות, כמה פעמים, לא פעמיים, הרבה יותר, שבהם עם הארץ זה העם, האנשים היושבים בשטח. במקום אחד, עם הארץ הוא שהמליך את המלך. בעוד שבמשך הזמן, במשך הזמן ההיסטורי שהתנ"ך שלנו מתאר אותו, מהמקרא, עם הארץ קיבל משמעות אחרת. לא העם היושב בארץ, לא עם הארץ, כלומר האנשים, כלל האנשים שיושבים בארץ, או העם היושב בארץ, אלא כינוי לעם בור, נעדר, חף, מידיעה. איזו ידיעה? ידיעת התורה, ידיעת התנ"ך, התנ"ך, אמרתי שטות עכשיו. ידיעת הדת, ידיעת מה שהדת אמורה לומר לו. ומלכתחילה, מתוך ההיסטוריה של בית ראשון, וביתר שאת ההיסטוריה של בית שני, לא רק עם הארץ קיבל שינוי משמעותי, אלא הקונספציה של מה בין עם למדינתו, והאם המדינה היא עניין שבלעדיו אין לתאר את מה שמחבר הספר שאנחנו עוסקים בו כאן, ובוודאי בדיונים המודרניים, שהמדינה, אפשר להעמיד אותה על ארבע הרגליים שאמרתי, שהזכרתי קודם, שלטון, שהמדינה היא שלטון, שלטון חוק, חוק הוא חוק הארץ, והשלטון הוא למען העם היושב בארץ, ולא מעבר לזה. זה כמובן הגדרה מן הסוג הזה לא מקובלת עלינו היהודים, ובעיקר הנקודה המכרעת היא שכבר בימי בית ראשון, הביקוח, הקונפליקט בין הדת והמדינה קיבל אופי חד צדדי, אופי אצלנו, אצל היהודים, אבן התשתית היא שהיהדות, הדת היהודית, נצחה מדינה. צריך לקרוא את התנ"ך, וקודם כל לקרוא אותו כפשוטו, כמו שכתוב שם. התפיסה הדתית, מה שאנחנו קוראים לימים אחר כך, היהדות ההיסטורית, מה שהתפתח ממנה, שוללת את המדינה. אתה אינך יכול, אתה לא צריך מדינה, על כל פנים, היא לא חלק מהווייתנו ולא מתפיסת עולמנו. אנחנו, הריבונות, כי המדינה בתור שלטון, חוק, מייצגת ריבונות אנושית. ואילו אתה
שאתה מדבר על עיקרי או על עיקר העיקרים בדת היהודית, דת אמונית, יש ריבונו של עולם. מלך מלכי המלכים. ולכן שמואל הנביא מתנגד בתוקף לדרישה העממית של העם הזה, עם הארץ, לשים עלינו מלך, ונהיה ככל העמים. כמובן שזה בא גם על רקע הפילוג, פילוג השבטים, המכות שהוכו השבטים או העם הזה על ידי השכנים, כי בתור עם מאוחד הוא היה העם החזק בשטח, וגם עם לא קטן כל כך. אנחנו מגיעים לתקופה הרומית, העם היהודי אולי הוא היה העם הגדול, כלומר הקבוצה אתנית, אם זה עם, הגדול ביותר בתחום האימפריה הרומית, שאת המספרים שלו מעריכים במיליון בימי בית שני. אבל כבר אחרי חורבן בית ראשון, רוב המיליונים האלה יושבים בחוץ. מאז קורש הם יוכלו לשבת לחזור לארץ ולא חזרו. וזה אומר דרשני, שאני אנסח את זה במשפט אחד, אופציית הקיום של התפיסה היהודית האנטי-ממלכתית מטבעה, הייתה גולה. הגולה לא נכפתה עלינו, הגולה נבחרה על ידינו. מעולם לא גירשו אותנו, אפילו לא הבבלים והכסדים לא גירשו את עם הארץ. הם גירשו את האליטות, שיטה יעילה ואכזרית שהמציאו האשורים, והבבלים חיכו אותה גם כן. אז יש לנו פה בעיית יסוד, היא דרך אגב קיימת עד היום, ביסוד הקונפליקט בין האורתודוקסיה היהודית לבין היהדות המודרנית, או החלק המודרני בעם היהודי, החלק החילוני בעם היהודי, שגם הוא יש לו תפיסה הססנית לגבי קשר היחס בינו לבין מדינה, וההוכחה היא היכולת של מנהיגות שהייתה חילונית בעיקרה, אני מדבר על הקמת המדינה, להכריז, להפריד בין דת ומדינה, שהוא א' ב', אי אפשר שלא להפריד בין דת ומדינה. רק בדתות המערביות, כי אצלי הניגוד בין מערב ומזרח לא מתחיל, לא בעת החדשה, בוודאי לא ימי הביניים, שזה תקופה מעניינת מאוד מבחינת ההיריון שלה, של הרעיונות של העת החדשה, לא ניכנס לזה. והעת העתיקה, כבר בעת העתיקה, הובלת הניגוד בין מערב, מה זה מערב? יוון, רומא, לבין מזרח. המזרח שהוא, אם זה הפרסים, ואם זה כל המערכות המזרחיות נקרא להן. שלא היו לחוטות מבחינה תרבותית אחרת, רחבה, מעקיפה שאנחנו חושבים עליה. אבל אצלם השילוב או האיחוי בין דת ומדינה היה חזק מאוד. אצל במערב, אנשי הדת, מנהיגות הדתית, הייתה פקידות, הייתה כפופה למדינה. הייתה פקידות. שנשמעה על המדינה. היא הייתה חלק מהמדינה כמובן, אבל ההיררכיה הייתה ברורה. מה שאני מנסה להגיד בדברים האלה, כל דברים, יש שורשים ויש היסטוריה, וההיסטוריה הזו אבל מחייבת קצת, כשאתה מעלה על הדעת, מה היו אז היסודות שהרכיבו את המדינה, ומה היו היסודות שגיבשו תפיסות שלעתיד אנחנו נזהה אותן כתפיסות לאומיות. העם היהודי לא היה לאום, במובן המודרני של המילה כמובן לא, בכל מובן שהוא. העם היהודי הייתה כמו שאני טבעתי מטבע לשון שנקרא אומת דת. אומת דת זה אומר, זה אומה שהמשמעות, משמעות הקיום שלה הוא דתית, דתית. היא לא אתנית, היא לא בוודאי ריבונות שנובעת מן הבסיס או מן הקונצפט של בני האדם. לא. היא הייתה אומת דת, ובעצם מה שעשיתי במטבע הלשון הזו, בסך הכל, ניסחתי בצורה שונה את מה שסעדיה גאון במאה התשיעית עשירית, הוא חי בין שתי המאות האלה, הגדיר בצורה בהירה ושקופה, אומתנו
אינה אומה, אלא בתורותיה. תיטול את התורות, את התורה בתור היסוד מוסד שלנו, ואין לך אומה יהודית. האומה היהודית קשורה בזה. בוודאי שהאורתודוקסיה בימינו עדיין משמרת את העניין הזה, או מדגימה אותו בצורה בולטת, בהירה או שקופה. יגאל, שתי דקות. שתי דקות, יפה בי. אז עכשיו אני אומר עוד, אומר עוד דבר אחד. הבעיה שלי, שם זה עם יוסי ברנע, עם ספרו, החל בכותרת, מדינה ללא לאום. מה זה מדינה ללא לאום? מי צריך את זה? אתם יכולים להקיש ממה שאמרתי עד כה בעריכות יתר, היא שאין בין המדינה לבין הלאום שום קשר. יש בין המדינה לבין התושבים שלה. אליה, אליהם מחויבותה של, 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 של המדינה. והתפיסה שאומרת רפובליקה, שהזכירו רפובליקה, הרס פובליקה זה ענייני הציבור. אין פה עניין של לאום. המונח הלטיני הזה, הרומאי הזה, זה כלל העניינים של הציבור. וזו תפיסה קשרה, וכל פעם כך היא הומצאה, כך גיבשו אותה, ולא בשום פנים ואופן לא, הלאום. יש לי בעיה בסיסית, אני לא אוכל להרחיב בה, בגלל המגבלה של הזמן כרגע. תתנו את הדעת לכך, הכל מתחיל מן הפרט. הפרט הוא הדבר המוחשי, בני אדם הם בני אדם פרטיים. לאום זה לא פרט, זה קבוצה, קבוצה זה דבר מופשט. תמיד מישהו מדבר בשם קבוצה, לאורך כל ההיסטוריה וגם בימינו. מי שמכם? אז יש כללים, הסכמה, מצביעים, קובעים, עושים מנהיגות, אבל זה הדבר המוחשי. העם, הלאום, אני לא אגיד המדינה, כי מדינה זה מוסד, אני מתכוון, אבל פה הקבוצה, מה זה הקבוצה? והאדם שאחראי לעניין הזה, ובהחלט לא גיבור בשבילי, זה אותו רוסו שהוזכר כאן. הוא חטא, הוא בעל החטא הקדמון, כאילו, זה לא נכון, תמיד יש מישהו קודם. אבל לבוא ולדבר על הרצון הכללי, איפה הוא? זה הרצון של X ו-Y ו-Z. רצון של פלוני אלמוני. מצליח להשתלט, לכפות את דעתו, כי יש לו כתב התחבורה סביבו, אז זה תמיד אנשים מוחשיים בממד הפרטי. והכלל הוא הפשטה. תמיד הוא הפשטה. הפשטה שיכולה להיות רצחנית מאוד, כמובן, אנחנו יודעים, אנשים מתלכדים יחד, מאחורי הפשטה הזו יש אנשים. זה אני תמיד אומר לעצמי, תזכור את זה. וכשאתה מקבל הצעות, או פניות, או דרישות, או מה? פרטים. הפרט והכלל. ובזה אני נעצר באופן לחוטי. אוקיי, יופי. תודה רבה, יגאל. אני רק אנסה אולי לתמצת את דבריך. מדינה זה דבר ניטרלי, לא קשורה בלאום. אנחנו צריכים לתפוס אותה בצורה הכי יבשה ומכניסטית שיש, ולא לייחס לה דברים אחרים, מיסטיים, אתניים, שקשורים בלאום כזה או אחר. יופי. אנחנו נפנה לדובר הבא שלנו, אלה סליחה, למגיב הבא שלנו, דוקטור רייף זרייק, שהוא מומחה לתיאוריה פוליטית ולפילוסופיה של המשפט. את עבודת הדוקטורט שלו באוניברסיטת הרווארד הוא עשה על מושג המשפט אצל קאנט. דוקטור זרייק הוא מחברם של עשרות מאמרים העוסקים במגוון רחב של נושאים, קאנט על זמן ומהפכה, תפיסת הצדק ההיסטורי, הרצל והריבונות של שתי הפלסטינות, אם יורשה לי לתרגם את זה כך, ומדינה אחת או שתי מדינות, אנטומיה של שיח, שקרוב מאוד לנושא שאנחנו עוסקים בו היום. בבקשה, רייף. רייף, לא שומעים אותך? תפעיל את המיקרופון, בבקשה. סך הכל, עד עכשיו אמרתי רק דברי תודות. תודות על ההזמנה ותודות על ההזדמנות לעיין בספר של יוסי ועל ההזדמנות לשמוע את הדברים של יגאל. ואני מוצא את עצמי כמו הרבה מקרים, פשוט מנסה לנקוט באותה עמדה שלא נקטו בה עד היום. אני גדלתי כמרקסיסט, הפכתי קצת ליותר לאומי, לא לאומן. וליברל, ואולי סיימתי כאקזיסטנציאליסט, אבל אני מרגיש את כולם ביחד לפעמים.
תלוי עם מי אני מתווכח. כשאני פוגש מרקסיסט, אני הופך להיות לאומי. כשאני פוגש ליברל, אני הופך להיות מרקסיסט. כשאני פוגש את שלושתם, אני לפעמים נעשה סארט. אז חלק מהתפקיד שלי אולי היום יהיה לדבר קצת כמה מילים טובות, אולי בזכות הלאומיות. אני הייתי יכול גם לנקוט את העמדה ההפוכה, אבל הכל עניין של מידה. זה שני דברים טובים שאני חושב שהיום בספר הם חשובים, במיוחד בימים אלה שיש רוחות של שיח זהויות שוטף את העולם, שוטף את הארץ, חזרת הדת באופן פנאטי, פופוליזם, שנאת זרים, אסלאמופוביה, אנטישמיטיזם בכל העולם. זה באמת מרענן לקרוא ספר שמנסה אולי לדבר בשנות ה... כמו שדיברו בשנות ה-60, ה-50, כשדיברו על אידיאלים אוניברסליים, בין אם זה טריטוריזציה של מושג המדינה, בין אם זה סוג של מרקסיזם עולמי אוניברסלי, למרות ההבדל בין שני אלה. אז יש משהו מרענן, בוא נגיד, לשבור את הקופסאות שבהם אנחנו חיים. יש גם עוד משהו מרענן בזה שהוא מסתכל על המציאות של היום לא בתור איזשהו תכתיב או בתור סקריפט, סנריו שהגענו אליו על פי איזושהי תוכנית אלוהית או תכנות של ההיסטוריה. זה לא איזה שהם, ההיסטוריה לא פועלת על פי איזה נרטיב שקבע לא הרצל ולא אלוהים ולא הקנינג אוף ריזן של הגל. היו אופציות בדרך שאולי הוחמצו, אולי לטוב אולי לרע, אבל הדברים היו יכולים להיות אחרת. וחלקים ההיסטוריים בעניין הזה בספר, שהוא לטעמי יותר מדי היסטורי, אבל זה בסדר, מותר להיות היסטורי, אבל אני לא היסטוריון, הוא גם מדגים את הדבר הזה. הציונות היא לא גורל, והיה אפשר להגיב על המצב היהודים באירופה ואלף ואחד דברים. אחד זה שוויון בתוך אירופה בממד הפרטי, או לפחות שוויון קבוצתי על ידי אוטונומיה תרבותית, אולי אוטונומיה טריטוריאלית ותרבותית באירופה. ואולי אפשר לפתור את הבעיה מחוץ לאירופה, אבל למה דווקא בפלסטין, ישראל? ואפשר אולי לפתור אותה בישראל, פתרון טריטוריאלי תרבותי, אבל למה במדינת לאום? אולי אפשר על ידי מיעוט שיוכר בתור מיעוט תרבותי באימפריה העות'מאנית, ואולי במדינה דו-לאומית, ואולי במדינה לאומית, אבל בלי לגרש את הפלסטינים ב-48, ואולי היה אפשר במדינה לאומית בלי שתכבוש את שאר פלסטין ב-67. יש משהו מרענן בנסות לראות, יש הרבה אופציות. אי אפשר לקפוץ ממשפט של דרייפוס עד ל-2020 ולהגיד, מכאן לכאן יש מהלך אחד רצוב לוגית, כאילו שאנחנו עוסקים בשיעור של הנדסה אנליטית. הרבה צמתים בדרך, ובכל צומת היינו יכולים, עם מעוף פוליטי ועם רצון ועם תעוזה, היינו יכולים לנקוט אחרת. ולכן, אני חושב שיש ערך לספרים האלה שמשחזרים משהו מההיסטוריה. והערך שלישי, שאולי הוא קושר לערך הראשון שאני חושב, זה באמת יש פה ניסיון שהוא שותף גם למחשבה, אולי לכל המחשבות הלא אורגניות. המחשבות הלא אורגניות יכולות להיות שונות, הן יכולות להיות סוציאליסטיות, הן יכולות להיות ליברליות. מה ששותף לליברלים וסוציאליסטים זה שניהם שלא מחשבים קבוצה אורגנית שאתה שייך אליה כמו עם. אבל מצד שני, ליברליזם מחשיב את היחיד, אולי מרקסיזם לעומת זאת מחשיב את המעמד, אבל שניהם יש משהו משותף בדיזייר, ברצון להשתחרר, ובדרך כלל להשתחרר משלושה דברים, כפי שאני מבין, בדרך כלל. את זה אני בעיקר לוקח מהניתוח של מרקס על ה-Jewish question, על המהפכה הצרפתית. אחד זה להשתחרר מהעול של הקבוצה, מי אתה. כלומר, מי ההורים שלך והסבא שלך והשבט שלך. להשתחרר מהעבר, לא חשוב מאיפה באת, חשוב מה אתה תעשה. ולהשתחרר מהעול של השוני, שיש מרחב שדומה ושווה לכולם.
זה במובן מסוים, סוג מסוים של תפיסה ששמה את האדם, גם החושב וגם הרציונלי וגם האדם שיכול לעצב את החיים שלו כפי שהוא רוצה. לעצב ולהציב לעצמו מטרות ולנסות להשיג את המטרות האלה, ושזה מה שנותן ערך לחיים שלו. לא במה הוא שונה, לא מהו השבט שלו ולא מאיפה הוא בא. יש אלמנט משחרר בדברים האלה, וחשוב עוד פעם בעידן שכולו שיח פרימורדיאלי של שנאת זרים מארדואן עד לטראמפ. חשוב, אני חושב, יש משהו מרענן אולי בגישה הזאת. עד עם זאת, אני רוצה באמת להרהר לעומק בגבולות הפרדיגמות האלה, ולהציב כמה שאלות. אני לפעמים אצטרך להגן על הציונות, למרות שאני אנטי-ציוני, ולנסות להבין את ההיגיון הפנימי של הציונות, כי רק אם אנחנו מתאהבים אינטלקטואלית באיזשהו פרויקט, ומצליחים לשחזר את הטענות שלו מתוך הפרויקט עצמו, באופן כזה שנציג את הטענות שלו בצורה הכי טובה, רק אחרי זה אנחנו יכולים להציג ביקורת שהיא ראויה לשמה, כי אחרת אנחנו פשוט מתווכחים עם משהו שלא הבנו אותו עד הסוף. אלה הערות שלי, כלומר שאני חושב ואני מזמין את יוסי לחשוב עליהם לספר ההמשך. אחד היא, עד כמה באמת אנחנו כאנשים, כיצורים, עד כמה אנחנו רוצים, מעוניינים, יכולים לעשות את פעולת השחרור הזאת משלושת הדברים שהזכרתי. עד כמה אנחנו רוצים להיות אוטונומיים שבוחרים את החיים שלנו ומשוחררים מהשבט, משוחררים מההיסטוריה ומשוחררים מהמסורת ומשוחררים מהאומה המדומיינת והמופשטת שדיבר עליה יגאל. היא מופשטת, אבל יש דברים מופשטים שהם יש להם משמעויות. לא רק דברים מוחשיים יש להם משמעות, גם דברים מופשטים יש להם משמעות. להפך, לפעמים רק דברים מופשטים שאי אפשר לתפוס אותם ואי אפשר לזהות אותם ואי אפשר לתת להם שם, הם שנותנים משמעות. אלוהים נותן משמעות. עד עכשיו לא מצאתי אף אחד שמצליח להגדיר אותו או לצלם אותו או לתאר אותו. יש אנשים שחושבים שהאומה היא משהו שנותן לנו משמעות. יש אנשים שחושבים שלחיות חיי משמעות זה להיות קשורים במשהו שהוא יותר גדול מהאינדיבידואל שלנו, משהו טרנסנדנטי, שהיה לפנינו וימשיך להיות אחרינו, וכך נקשור את גורלנו באיזשהו קולקטיב מסוים. ולאלה אני חושב אי אפשר לבטל אותם בגרוש, האנשים האלה. גם כשלוט יצאה מסדום ועמורה ואמרו לה לא להסתכל לאחור, הסתכלה לאחור. זאת אומרת, אנחנו יצורים שבנויים להסתכל לאחור. זאת אומרת, להסתכל ולראות מאיפה באנו ומה קרה באנשים שעזבנו. גם אנשים שמהגרים לארץ חדשה ומתחילים חיים חדשים וקריירה חדשה, כל הזמן מסתכלים לאחור. כנראה שלהסתכלות לאחור, לשבט, לקבוצה, להיסטוריה, למה שמייחד את האנשים, כנראה שזה יוצא איזושהי משמעות. הסכנה תמיד קיימת להתאהב בעבר ובמסורת ובשבט ולהפוך אותה לכלי שנאה של זרים. ולכן אני אמרתי הכל שאלה ועניין של מידה. אז זה דבר אחד לחשוב עליו. להתמודד עם הטיעון, אני לא מחדש כאן, כל מי שקורא את הרדר ואת אדמן ברג ואת כל המסורת שאומרת אנחנו יצורים expressive creatures, אנחנו יש שפה, אנחנו חיים בתוך השפה, אנחנו לא אנשים שיש לנו שפה, השפה יש לה אותנו, אנחנו לא משתמשים בשפה כפי שאנחנו משתמשים במכונית, אנחנו יכולים לחשוב על מכונית בתור משהו שיש לנו, זאת אומרת, אנחנו יכולים לחשוב על הקיום שלנו אונתולוגית כקיים למכונית, כמשהו ש-self-sufficient בלי המכונית. תנסו לחשוב על עצמכם בלי השפה שלכם, בלי העברית. זה לא שיש לכם שפה, אתם בתוך השפה, ואתם, you cannot step back לחזור לאחור
ולהסתכל על העברית בתור משהו שנמצא שם. הספרות העברית משתמשת בכם והיא נמצאת בתוככם, כפי שאתם נמצאים בתוכה. ולכן צריך לתת קצת כבוד להיבט הזה. שניים, מה תנאי האפשרות של השיחה של יוסי? מה מאפשר את השיחה שלך? זאת אומרת, אני רוצה לשאול, איפה היא ישראל? ישראל, איפה היא? שאתה מדבר עליה. איפה היא בדיוק נגמרת? ישראל של 67? בדיוק. למה? אם אתה מדבר גישה כנענית, טריטוריאלית, מיקומית, למה לא כל השטחים הכבושים? הרי הם איתנו בדיוק כבר 50 שנה. אם התזה שלך הייתה נכונה בשנות ה-60, כשיש כבר מיעוט ערבי שגר רק 15 שנה בתוך ישראל, עכשיו יש לנו מיעוט פלסטיני, הוא כבר לא מיעוט אולי, שנמצא בשטחים הכבושים כבר 53 שנים עם ישראל. למה הוא לא חלק מהתזה שלך? למה הוא לא חלק מהמבנה שעושה את הזהות בין המדינה ומתחיל מהאלמנט הטריטוריאליות בתור האלמנט המארגן? למה לא? אני חושב שאתה צריך להתבונן למה לא ולצאת מנקודת הנחה שיש איזושהי מנקודות הנחה שאתה יוצא מהם ואשר הם לא חלק מהתיאוריה, אבל הם תנאי האפשרות של התיאוריה. כי הרבה ליברלים שאני מסכים עם הרבה מהגותם, אולי אחד החולשות של ליברלים הם שאם תיתן להם מדינה הם ידעו לנהל אותה מצוין, יש להם ערכים, הם יכתבו לה אולי חוקה, ויתנו זכויות אדם, ותהיה הפרדת רשויות, וביקורת שיפוטית. אבל אין להם תיאוריה איך מקימים את המדינה. הם מניחים שמישהו כבר עשה את העבודה שחורה. אולי יקראו לו מישהו לאומן, גזען, פשיסט, כי הקמתם של מדינות בדרך כלל קשורה באלימות. איפה האלימות בטקסט שלך? אני לא רואה את האלימות. מה אתה עושה עם 48? איפה נעלמה 48? למה הם פלסטינים בטקסט שלך? איפה הם? איפה הפליטים? איפה הפליטים בטקסט? מה תעשה עם הפליטים? אתה מניח קיומה של מציאות שאתה יכול לסדר אותה. יש לנו את ישראל שכבר קמה, יש פליטים שאני מניח שהם לא יחזרו, ועכשיו בוא נעשה התאמה בין הבסט לבין הסופרסטרקצ'ר. יש לנו 80% יהודים, 20% פלסטינים, בואו נחיה כולנו עכשיו בשלום ובשוויון. אבל אם התזה שלך נכונה הייתה בשנות ה-40, אז לא היינו יכולים להקים את ישראל כפי שהיא קמה. זאת אומרת, העקביות הייתה מחייבת שאת אלה שאינם, להתייחס אליהם כאילו שהיום ישנם. זאת אומרת, הייתה פה קמה קהילה שונה לחלוטין. ולבוא להגיד, תראו, לפלסטינים תשכחו את הפליטים שלכם, ואנחנו היהודים נשכח את יהדות העולם. אני חושב שזה חשיבה, יש בה משהו מרענן. אני לא חושב שהיא פעם ראשונה שהיא מוזכרת. כל מי שחושב שמדינת ישראל צריכה להיות מדינה ישראלית, חושב במובנים כאלה. אבל שים לב, נראה שיש פה איזושהי אמירה סימטרית. אבל יש חוסר סימטריה בסימטריות הזאת, כי הפלסטינים שאנחנו משאירים אותם בחוץ היו כאן, היהודים שמשאירים אותם בחוץ לא היו כאן. עכשיו, אני לא מתווכח על הפתרונות, אני מנסה לחשוף מהי תנאי האפשרות של התיאוריה שלך, ומה מאפשר לה את רגע הסגירה, ואני אומר רגע הסגירה נמצא מחוץ לתיאוריה, וצריך לחזור לתת מודע של התיאוריה על מנת לראות מה תנאי האפשרות של התיאוריה ולהחזיר את הרגע המכונן של התיאוריה. ונקודה אחרונה, ובזה אני אולי אסיים, אם כי הייתי יכול להרחיב קצת יותר. תראו רבותיי, אני אדם חילוני לחלוטין. אבל תיאוריה שלא מצליחה לקחת בחשבון את בני אדם כמות שהם, נשאר בה משהו חסר. יש חזרה של הדת. אנחנו צריכים לחשוב טוב טוב בתור חילוניים, חלקכם לא חילוניים. מה המשמעות של הדבר הזה? מה המשמעות הפרסיסטנט של החזרה של הדת? זה קורה לא רק אצל היהודים רבותיי. הציונות מקימה את ישראל ובסופו של דבר
תוך כדי מלחמה בדת, אבל הדת חוזרת ומתנקמת בציונות. ה-PLO קם בתנועה חילונית ומקים חצי מדינה, וחמאס חוזר ומתנקם בתנועה הלאומית שהקימה אותו. באלג'יריה ה-FLN היה שמאלני, חילוני, בכיוון מרקסיסטי, הוא מקים את המדינה, ואחר כך באה תנועות מוסלמית ולוקחות לו את המדינה. יש פרסיסטנט של חזרה של הדת למרחב הציבורי, ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מדוע? מדוע? כנראה שיש פה משהו שמחייב איזושהי תשובה יותר מורכבת. אין לי תשובה לדבר הזה. כל מה שרציתי להגיד הוא שלמרות שיש בחזון הזה משהו משחרר, אנחנו צריכים לחשוב עליו הרבה יותר טוב, ולראות גם לזהות מי הם הכוחות בחברה, מי הם ה-historical political agents אשר מעוניינים בפתרון הזה, אשר מוכנים לדחוף אותו. יש יותר מדי כוחות פוליטיים אשר מושקעים בשאלה הלאומית, בשאלת הזהות. היהודים שעברו שואה כל כך עסוקים ביהדות שלהם. הפלסטינים שיש להם את הנכבה כל כך עסוקים בזהות הפלסטינית שלהם. זה באמת יכול להיות למשהו חולני את שני העמים. האובססיה ברגשי הקורבנות שלהם יכולה באמת להפוך למשהו חולני, ולתת להם הרגשה שהם כל הזמן צודקים, והצד שכנגד הוא טועה. והדבר הכי גרוע זה להיות קורבן, רבותיי. אם אתה קורבן, אתה מרגיש שהכל מגיע לך. בסדר, אבל מה לעשות? זה המצב. אולי אנחנו צריכים לעבור שלב שכל לאום, שתהיה מדינה פה דו-לאומית, אולי 50 שנה, אולי 70 שנה, שיהיה לנו מספיק זמן להיות משועממים מהלאום, שנגלה שהלאום הוא פונקציה, שנגלה שהדגל הוא סתם ספרטוט, שההמנון הם סתם מילים, ושהמדינה הוא סתם עוד מנגנון של דיכוי של שוטרים עם אלות אשר אומרים לנו מה לחשוב ומתי להפגין, ומתי לא להפגין. אולי צריך לעבור כמה מכות ברחובות, לפני שאנחנו מתחילים לשרוף את הדגלים שלנו, אבל אולי צריך שיהיו לנו דגלים, על מנת שנוכל לשרוף אותם, וצריך אולי שתהיה לנו מולדת, על מנת להחליט שהגלות היא אולי הפתרון הכי טוב, כי כולנו בסופו של דבר באיזושהי גלות מתמשכת, אבל לא נגלה את הגלות רק אם יהיה לנו מולדת. אולי ניתן לאנשים האלה את התחושה שיש להם מולדת, ואז הם יגלו מכאן, או יחשבו שכולנו אורחים בעולם הזה. Okay. תודה. יופי, תודה רעף. אני אנסה על קצה המזלג לסכם את דבריך. מה שרעף מציג זה איזושהי הסתייגות מהרצתה של המדינה. ההסתייגות מורכבת מארבעה חלקים. אולי כן צריך אומה, אומה נותנת סוג של משמעות. אם מדברים כבר על מדינה ללא לאום, זה המרכיב השני, למה אין סימטריה בין יהודים לבין ערבים. המרכיב השלישי, אינדיבידואלי, רוחני יותר, חזרתה של הדת, שהיא עומדת בסתירה אל מול אותה מדינה ניטרלית, והמרכיב הרביעי, זה החטא שרעף חוטא בו, למרות שהוא הבטיח לא לעשות את זה. אולי ההיסטוריה בכל זאת חשובה, כן? אולי זה שאנחנו צריכים להגיע לאידאה הזו שיוסי מצייר, דווקא דרך תהליך היסטורי דיאלקטי של התפכחות באותם דברים, כדי שנעריך את המדינה הליברלית והניטרלית שאתה מציג. אני מציע עכשיו את הדבר הבא. יוסי יגיב בחמש דקות בלבד, יוסי, ואתה לא קורא מהדף, אתה מדבר למצלמה, אנחנו רוצים לראות אותך, ואחרי זה אנחנו פותחים את זה לשאלות. אתה מגיב גם לאיגל וגם לרעף, ואם לאיגל יש משהו להגיד לרעף, אתה ודאי מוזמן. בבקשה, יוסי. אוקיי, תודה רבה, יגאל. המילה נשנליטה, בצרפתית, או נשנליטה, נשנליטה, באנגלית, זה אזרחות כמו גם לאומיות. ובאומה, שני המושגים האלו מתקיימים. זאת אומרת, אין הפרדה שאתה מצטרף בצרפת כאזרח, להיות אזרח, אתה מצטרף בעצם לרפובליקה, אתה מצטרף לאומה, אתה מצטרף, הם לא משתמשים בהקשר זה ללאום הצרפתי, אבל זה המשמעות של הצטרפות, כשמצטרפים, אזרח מצטרף לאומה. עכשיו, טוב,
אני רק רוצה להגיד לגבי העניין של מדינת לאום, שאתה לא מבין את הקשר, המונח מדינת לאום זה מונח ידוע במדע המדינה, ולא רוצה לחזור עליו. עכשיו לגבי המרצה שאני ראי, קודם כל אני חושב שרוב הספר הוא לא היסטורי, הוא דיון סוציולוגי ומדע המדינה בסוגיות השונות. עכשיו לגבי מה שראוי היה לחשוב, אני חושב שהתפיסה הכנענית, וזו הטענה שלי לגביה, היא ביטאה תפיסה רפובליקנית שאני חושב שהייתה תפיסה נכונה. אבל מה שקרה הוא... יוסי, אולי תסביר לקהל שלנו מה זה התפיסה הכנענית, כי אני לא בטוח שכולם מכירים. התפיסה הכנענית זו תפיסה שטופחה על ידי רטוש, יונתן רטוש המשורר, ואבי האחרון, שהיה אינטלקטואל, והם בעצם, לאור החפירות הארכיאולוגיות שמצאו ממצאים שהראו שהייתה בעבר תרבות עברית פה באזור, הם פיתחו תפיסה שאומרת שבעצם אנחנו, היישוב החדש שבא לארץ, זה בעצם לאום עברי חדש. אנחנו משהו חדש שמנותק מתודעתית מכלל היהודים אשר נמצאים בחוץ לישראל. והם ראו בעצמם לאום עברי, הם נקראו כנעני, כי זה כנעני קרא להם שלונסקי ככינוי גנאי, והם לקחו, אימצו אותו ככינוי חיבה, כנענים. והם דיברו בפירוש על לאום כנעני המשותף לכלל אזרחי המדינה, והם אמרו, הם פעלו משנות ה-40, והיה להם כמה שלבים של פעילות, ובשלב נוסף שהם פעלו, זה אחרי מלחמת ששת הימים, שהם אמרו שבאמת צריך ליצור חברה, מדינה עם חברה אחת לאומית, עם בית ספר אחיד שכולם ילמדו בו, בקיצור, התפיסה הרפובליקנית. ואני חושב שהם אמרו דברים בהחלט נכונים, והבעיה היא שהעסק, כלומר המדינה התנהלה בצורה לגמרי שונה. כל החינוך לתודעה יהודית שהוזכר בדברים של המאמר שציטטתי של יגאל אילם, היה חינוך לתודעה יהודית, שאנחנו כולנו יהודים, וזה הקשר וזה הגורל של כולנו, כולנו יהודים. הרי אסור גם לשכוח שערבי ישראל, ראיף מציין את מלחמות, אז כמובן עד שנת 66 היו תחת ממשל צבאי, והממשל הצבאי הזה גם לא היה מוצדק לאורך כל כך הרבה, תקופה כל כך ארוכה, ובשלב מסוים הייתה ועדת רטנר שקבע שהצדקה שלו היא בעצם רק כלכלית מבחינת הגנת היישוב היהודי, מבחינת היישוב הערבי מבחינה כלכלית, זאת הייתה הצדקה שלו. כלומר, בעצם אנחנו הקמנו מדינה עקומה, עם החינוך היהודי העקום, עם תפיסה שלא כולם שווים, אין לנו גם חוקה בנוסף לכל, ואנחנו לא מדינת חוק, אלא מדינת הסדרים, עם תקנות לשעת חירום, ועם מצב של חירום מאז הקמתה. אז ברור שהכל הולך בכיוון הפוך מנורמלי. איך מחוזרים לנתיב הנכון, אני לא יודע איך זה אפשרי בדיוק, אבל ברור שהשלב הראשון הוא להציף את העובדות, כמה אנחנו מדינה לא נורמלית, ואנחנו מדינת הלא לאום, כי אין לאום יהודי, ולא מוכר הלאום הישראלי, לכן אנחנו מדינת הלא לאום. וצריך להציף את הדברים האלו, מתוך רצון שאולי יהיה ויכוח ציבורי שיעלה את הדברים, ואולי יתורגם לעשייה פוליטית. יופי. טוב, תודה רבה יוסי. יגאל, אם אתה רוצה להעיר הערה אחרונה לפני שמתחילים בשאלות מהקהל. הערה אחת, כאילו די קצרה. אני לא מבין למה צריכים לעשות את החיבור בין לאום, לאומיות, לבין אזרח ואזרחות. כשמדינה אזרחית לא צריכה את הביטוי מדינה לאומית. כשהלאום שווה אזרחות.
למה אתם צריכים עוד מונח ועוד עומד בסתירה עם עניין עם העניין האזרחי? אז החיבור הזה הוא נראה לי הבעייתי ביותר בגישה שיוסי מציג לא, ורבים אחרים. ולכן אני לא מקבל כקשר, הביטוי שאומר, או שמחבר או שמזהה לאומיות עם אזרחות, עם התפיסה האזרחית. המדינה הלאומית היא מדינה אזרחית בעצם. למה לכם את הלאומי? אתם רוצים להדגיש את העניין האזרחי? תגידו, מדינה אזרחית. מדינת כל תושביה, מדינת אזרחיה. זו התפיסה שלי של מדינה. ברגע שאתה מכניס את המונח לאום, לאומיות, או המדינה הלאומית, אתה מבלבל. גם יכול להיות שיש לך כוונות קשרות, כוונת בצלך הכל לאזרחי. למה הצירוף הזה? תשאיר את הלאומיות בצד, תתרכז בעניין האזרחי. זו ההמלצה שלי. תודה. יופי, תודה. אנחנו עכשיו פותחים את הבמה לשאלות, לשאלות מהקהל. קדימה חברים וחברות. בבקשה, יובל. שלום, שלום, שמי יובל. אני קראתי את הספר של יוסי, ואני חושב שהוא ספר מאוד חשוב. אני במקרה גם ערכתי מבחינה לשונית את הספר. אני חושב שמעבר לעמדות הוא מציג שם גם תובנות היסטוריות, היסטוריה קרובה, אבל היסטוריה מאוד, מאוד חשובה על דברים שנוטים להעלים אותם. אני חושב ש... אבל אתה יכול לדבר למצלמה כדי שנוכל לראות אותך, אנחנו רואים רק את המצח. הבטורה קצת לא הכי זה. אני חושב שני דברים. א', אין פרט בלי לאום. הלאום המודרני, המדינה המודרנית היא מדינת לאום. מדינות במידה מסוימת היו תמיד, זכויות הפרט במהפכה הצרפתית נוצרו עם הלאום. עם הלאום הצרפתי, והחזון ההפרדה ליחידים זה כמו להפריד את תאי הגוף, גם הגוף הוא פדרציה של תאים, גם הפרט לא יכול היה להיות זכות, הפרט בלי קולקטיב מודרני טריטוריאלי שנקרא לאום והוא אחד, בניגוד לאזרחות שהם הרבה, ובין הפרט לבין הכלל האנושות צריך להיות מדרגות ביניים, זה לא יכול להיות פרט וכלל אנושות, אחד מהם זה הלאום, יש גם המשפחה, יש גם הקהילה, אחד מהם זה הלאום והוא הכי מרכזי בעידן המודרני. כלומר, אין פרט בלי לאום ואין זכויות פרט בלי לאום. מה שהולידה המהפכה הצרפתית זה קודם כל את האומה הצרפתית. אחר כך את האומה שבתוכה יכלו להיות זכויות ללאום. חופש, שוויון, אחווה, חופש זה פרט, אבל אחווה זה אחד. אחווה קצת שוללת את הפרט כדי שכל הפרטים יכבדו אחד את השני. אז זאת אומרת שכל מדינה דמוקרטית ורפובליקה היא גם מדינת אזרחיה וגם מדינת לאום, ואי אפשר להפריד את הדברים האלה. אולי היה אפשר להפריד פעם, לא היום. הלאום הוא זכויות הלאום הם מודרניים כמו זכויות הפרט. אחרת לא הייתה היום מדינת איטליה, בשביל מה לאחד את נאפולי עם רומא ועם מילאנו, לא הייתה מדינת גרמניה. כל הדברים האלה קיימים כי הדמוקרטיה המודרנית לא יכולה בלי לאום, בדיוק כמו שלא יכולה בלי חוקה. עכשיו השאלה היא רק איזה לאום, ואני לא חושב שיוסי, לגבי מה שרייק זרק אמר, אני לא חושב שיוסי מבטל את כל ההשתחרות הקולקטיביות, זה מה שיגאל אלעם רוצה לעשות. יוסי מדבר על מדינה שיש לה את כל העבר הזה, יש לה את השותפות הכוללת, שהיא מעבר לאוסף של פרטים, ובתוכה יכולה להיות גם סביבים של דת, השפה העברית היא השתמרה בידינו בגלל שהיא נמתה בספרים דתיים, אחרת היא לא הייתה קיימת. ואני חושב שאין מנוס גם מדינה דו-לאומית, השאלה איזה דו-לאומית, איזה לאומים זה יהיה, גם אם נניח שזה יהיה. עכשיו, וגם אם לא, האומה הפלסטינית בגבולות של 67 התפתחה כלאום, לא רק כפרטים, כלאום נפרד, והם נאבקים לזכויות לאומיות, לא רק לזכויות פרט. הם לא נאבקים להיות אזרחים במדינה מסוימת, הם נאבקים להיות אזרחים במדינה פלסטינית לאומית. אוקיי, יובל, יש עוד דקה אחת, ו... זהו, זה, אנשים היו מוכנים לחיות כאומה לא דמוקרטית, אבל לא היו מוכנים לחיות כנכבשים גם על ידי אומה דמוקרטית. יובל, אתה לא שומע אותי. עוד דקה אחת, ואנא ממך תפנה שאלה לאחד הדוברים. יש, הזהויות הקהילתיות, הקדומות, הדתיות, הם חומרי גלם ללאום, והלאום הוא הביטוי הטריטוריאלי המודרני שלהם. היה גרמנים, ואחרי זה נוצר הלאום הגרמני, ואחרי זה המדינה הגרמנית. היה השתייכות היהודית, וממנה מה שנוצר זה אומה טריטוריאלית עברית. יכול לקרוא לה ישראלית או עברית, היא קשורה לשפה, יש לה קשר ליהדות העתיקה, אבל יש לה את הרוויזיה של ההשתייכות, המודרניזציה של ההשתייכות הקולקטיבית. זאת אותו דבר, אבל זה לא... אוקיי, שאלה, יובל, שאלה בבקשה.
לא, זה, זה, זה מה שרצית להגיד. אוקיי, יופי. תודה רבה. שאלות, בבקשה, עידן. כן, אני רוצה להפנות את זה בבקשה לרייף, אם אפשר. קודם כל, מה שאמרתנו עניין אותי, זה בצורת ניתוח חשיבה מאוד מאוד מרתקת, אבל השאלה שלי היא אחרת. אנחנו מסתכלים על מה שהיה בעבר, בעבר, נכון המילים שלי גללו על מה עבר, כל הנושא על עבר, אבל הנושא העיקרי הוא עכשיו. כשאנחנו מסתכלים על הנושא עכשיו, מה שקורה עכשיו. אז כשאנחנו בוחנים את הדברים, אז פעם שאת, אני תלמיד משפטים, חדש, עדיין טירון בנושא, ואני שאלתי את המרצה שלי לנזיקים, תגידי, האם ההתעסקות בנזיקים בשל השנה, היא לא עוולה נזיקית. זאת אומרת, נכון שאנחנו מדינה יהודית, אבל לצד אנחנו מדינה דמוקרטית, ונכון לעכשיו בשני מדינה שעומדת, אם אנחנו נותנים את כבוד יסוד אדם וחירותו מלפני היהודית, אנחנו נותנים לכל מי שנמצא במדינת ישראל את כל הכבוד הראוי לו. אז למה להתעסק בדברים שגורמים למלחמות מיותרות? למה לא להתעסק באהבת חינם בתוך המדינה, כי אנחנו כבר פה? המדינה כבר עומדת. הרי הליכים קיצוניים לא יחולו פה. אז אולי ההתעסקות במהות הזאת של מדינת לאום, לא מדינת לאום, היא בעצם גורם לסכסוך מיותר, שיכול להימנע אם פשוט נדע להתעסק בדברים שיותר רלוונטיים, כמו להתעסק בכבוד המהותי. נשמח לשמוע את דעתך לגבי הנושא. רוצה שענה או שאתה מקבץ שאלות? לא, בבקשה רייף, תענה, אנחנו נעשה פינג פונג כזה, אבל אני מבקש שאלות, שתי דקות, תשובות שתי דקות. תראה, זה באמת שאלה טובה, ותלוי איפה אתה עומד. אני נניח בציבוריות הפלסטינית, יש ויכוח שעכשיו אני מנסה לכתוב הקדמה לספר, או לא לספר, לפרויקט גדול, יש ויכוח בין ניטשה לבין קאנט. בשביל קאנט, עולם שאין בו צדק, corrective justice, צדק מתקן, זה עולם שלא שווה לחיות בו. בשביל ניטשה, אנחנו צריכים to forgive, להסתכל קדימה. לכל אחד יש לו את הטיעונים שלו, ואני עכשיו רוצה לפתח לך קצת תחושה מדוע אנחנו חייבים להסתכל לעבר. אם אני לוקח ממך עכשיו את הטלפון שלך, הדרישה שלך להחזיר את המצב לקדמותו היא סוג מסוים של הסתכלות אל העבר. כל דרישה של צדק מתקן, בדיני החוזים, בדיני הנזיקין, בדיני הקניין, כולם עוסקים במה שנקרא צדק מתקן. צדק מתקן, מעצם מהותו, יש בו אלמנט שבו אתה מסתכל ככה לאחור, ואתה רוצה להחזיר את המצב לקדמותו. עכשיו, ההחזרה הזאת של המצב לקדמותו יכולה בקלות להפוך לסוג מסוים של ריבנג', של נקמה. צריך לדאוג שהיא לא תעבור לנקמה, אבל תנסה לחשוב על עולם שבו אין בו צדק מתקן. אני יכול לקחת את הטלפון שלך ואני לא חייב להחזיר אותו. זה יכול לראות עולם שאין בו אג'נסי, שאין לך אישיות. כי להיות אדם עם אישיות, זאת אומרת להיות אדם עם זכויות. מה זאת אומרת זכויות? עם איזה סוג של entitlement. משאבים מסוימים בעולם שאתה רשאי להשתמש בהם כפי שאתה חפץ, ואסור למישהו לקחת את החפצים האלה ממך. ולכן, לחיות בעולם בלי עבר, זאת אומרת לחיות בעולם שאין בו צדק מתקן, ולחיות בעולם שאין בו צדק מתקן, זאת אומרת להיות בעולם שאתה לא בטוח בשום דבר מהזכויות שלך. השאלה היא תמיד, איך לא לפול למלכודת שהצדק המתקן, דהיינו להסתכל לעבר, הוא כל הצדק שבעולם. כי יש צדק מעבר לצדק המתקן, הוא צדק המחלק. אם אני, ובזה אני אסיים, אם אני חושב, ביל גייטס, שיש לו אינסוף כסף, הולך לטיול באפריקה, ומישהו פוגע ברכב שלו, גורם לו נזק של $500. בשביל ביל גייטס, $500 הם כלום. בשביל אותו בן אדם, זה משכורת של חודש. הצדק המתקן מחייב אותנו להגיד, הוא חייב להחזיר את $500 לביל גייטס, כי אם לא נעשה כך, אז כל אחד יתחיל להזיק לשני אין סוף. מצד שני נגיד לביל גייטס, עכשיו כשיש לך זכות לצדק המתקן, הצדק המחלק מחייב אותך לוותר על הזכות הצדק המתקן שלך. זאת אומרת, לחיות, להיות בני אדם, זה גם להסתכל לעבר, אבל כל הזמן גם להסתכל לעתיד. כי אנחנו, יש לנו אחריות לא רק כלפי העבר שלנו,
יש לנו גם אחריות כלפי העתיד. ולכן השאלה היא באמת איך כל הזמן להסתכל לעבר ולהסתכל לעתיד. ואין תשובה אחת. אנחנו לא יכולים אך ורק להסתכל לעתיד. כי אנחנו, אני זה סך הכל הזיכרונות, הפעולות, הקשרים, האכזבות והאהבות וההחלטות שעשיתי בעבר. קח את אלי ממני, לא נשאר ממני כלום. אוקיי, יופי, תודה רעף. רגע, יוסי, אנחנו רוצים לאסוף שאלות, כן? שאלות נוספות, חברים? פרופסור אבנר, משהו קטן? משהו קטן, בבקשה. אז אחד, קודם כל רציתי להגיד ליוסי, הוא החליט להוסיף פה את בשרה. עכשיו, בשרה יש לי תוצאת סיפור מוכר. יש לי תוצאת סיפור מוכר, הוא נפל בדיני ראיות. אני לא חושב שזה המקרה הנכון, כי בסוף הוא הראה שגם שנותנים לכבוד האדם וחירותו, ונותנים מקום פתוח למסע מתן, אז זה יכול ליפול בין הכיסאות, כי בסוף אנחנו רואים איפה הוא נמצא היום, ומה קרה במשפט, שזה נפל בדיני ראיות קלושיים וכו'. אז אולי באמת הדוגמה צריכה להיות אחרת, כי בסוף הוא לא היה, הוא נתנו לו מקום של חבר כנסת, נתנו לו מעמד מכובד, נתנו לו מקום לפתוח דיון ראוי, וכרגע הוא חשוד בבגידה וכו'. אולי זה לא המקום לבוא במקום הזה. Okay. עכשיו לגבי הצדק, לשאלה של צדק, מהו צדק? הצדק בעיניי, אני אדם, דוגמה דתי, יהודי דתי. עכשיו יש יכול להיות אדם מוסלמי דתי שבעיניו, ויש לו את ההיסטוריה שלו, ולא יש את ההיסטוריה שלי. אז הצדק בעינינו, בעיני כל אחד, הוא שונה, כי אנחנו עברנו היסטוריה אחרת. אז אולי בעצם צריך להסתכל טיפה, צריך לדעת שצריך להחזיש את העולמות האלה. עידן, יש עוד שאלה נוספת, אנחנו רוצים לעבור לדוברים אחרים, כי יש לנו עוד 5 דקות לסיים. אז בוא ניתן לאחרים לשאול, ברשותך, אוקיי? תודה. תודה עידן. אחרים, תלמידים אחרים שרוצים לשאול שאלות, שאלות מהקהל, בבקשה, זה הרגע שלכם. יש לי הערה רק רגע. שנייה יוסי, תודה. שאלות מהקהל, בבקשה. שאלות? אז אני אשאל איזה משהו. בבקשה. כן, אני אשמח לשאול. אמנם שמעתי את יוסי בקשב רב, ושמעתי אותו מדבר גם על כך שהיהדות מבחינתו היא קהילה. אבל אם הייתי מנסה לנסח לך איזושהי שאלה אחרת, האם היהדות היא דת, או האם היהדות היא לאום? איך היית עונה על זה? עניתי על זה כבר. בזה שאמרת שזה קהילה. הסברתי שאין לאום יהודי. אין דבר כזה לאום יהודי. והספר שלי, שלא כל כך ספר היסטורי, אבל בפרק ההיסטורי, מסביר שההתמודדות שונה הייתה אצל היהודים עם האתגר הלאומי. התנועה הציונית הייתה תנועת מיעוט בקרב היהודים, לעומת כל הדברים האחרים שהיו, שאני לא אכנס להם עכשיו. Okay. טוב, אוקיי, okay. אז אני ברשותכם אקח את הפריבילגיה לשאול את השאלה האחרונה, ואני מפנה אותה לשלושת הדוברים. אולי כל הוויכוח הזה הוא ויכוח חסר טעם, על דברים שהם אינם רלוונטיים יותר. וזה אולי גם מתכתב לדברים שנאמרו קודם, על החזרה לעבר. אולי החזרה לעבר הזו, אותו corrective justice, לא מתאים, והסיבה היא מאוד פשוטה. אנחנו רואים שמושג מדינת הלאום הוא מושג חדש מבחינה היסטורית. זה מושג שפורח רק במאה השנים האחרונות, ולנגד עינינו, ממש לנגד עינינו בשנים האחרונות, מדינת הלאום פשוט קורסת. והיא קורסת מסיבות של התפתחות כלכלית, התפתחות היסטורית, שבליבה של ההתפתחות הזו אנחנו רואים את התופעה הזו שנקראת גלובליזציה. מה שהגלובליזציה עושה, או שהיא מעוניינת, היא ניטרלית לחלוטין, היא חסרת תומה, היא חסרת דת, היא חסרת רגש, היא ניטרלית כמו שהיינו רוצים שמדינה תהיה ניטרלית. היא מעוניינת בדבר אחד, או בארבעה דברים, להעביר בצורה מיידית און, אינפורמציה, אנשים וסחורות. לטובת המטרה הזו, הגלובליזציה בוחרת או מתלבשת בכל מדינת לאום על עיר אחת, העיר הגלובלית. והעיר הזו הופכת להיות העתין שממנו היא שואבת את המשאבים, ואליו היא מעבירה את כל אותם מוצרים של, שתיארתי קודם. אפשר לראות את זה, כן? סן פרנסיסקו, ניו יורק בארצות הברית, ברצלונה בספרד, לונדון בארצות הברית, פריז, פרנקפורט אולי, למרות שגרמניה זה סיפור יותר מסובך, מילאן וודאי וודאי תל אביב. מה שזה יוצר, כמו שאנחנו רואים, זה ערים שהזהות שלהם היא זהות גלובלית,
אבל אלה ערים ששואבות את כל המשאבים האנושיים, און אנושי, וסחורות מהחלקים האחרים של אותה ארץ אל העיר הגלובלית. והמשמעות של זה היא פירוקה של המדינה. ואנחנו רואים לנגד עינינו גם את התוצרים הישירים של זה, שאיפות לעיר אידנטיות, ברצלונה רוצה להיפרד, הקטלונים רוצים להיפרד מספרד, הליגה הצפונית באיטליה רוצה להיפרד מהדרום האיטלקי, וראינו את המקרה הקלאסי של הברקזיט, שבו לונדון רוצה להמשיך ולהיפרד משאר החלקים של אנגליה, אבל במשאל עם החלקים האחרים של אנגליה אמרו, את לא תיפרדי מאיתנו, ואנחנו הולכים לברקזיט. אולי, חברים, מדינת הלאום כבר איננה האישו, ומה שעומד לנגד עינינו זו מערכת חדשה, גלובלית, שמטפחת סוג של קהילות מקומיות ולא יותר מזה. בבקשה. מי אתה שואל? לענות? כן, בבקשה, אתה מוזמן, ואני אשמח גם אם איגל ורייף יגיבו על השאלה. אני רק שתי הערות קצרות לאיגל. אני הייתי מזכיר עמותת אני ישראלי, ואתה היית אחד מהעותרים של אני ישראלי, ודרשנו הכרה בלאום הישראלי. וזאת בניגוד למה שאמרת קודם על לאום. אוקיי, יוסי, נתמקד בשאלה שתי דקות, אוקיי? לגבי הגלובליזציה, ברור לי שהתמונה שאתה מציג היא תהיה כמובן שונה באזורים שונים בעולם. לא אירופה כמו המזרח התיכון מבחינת הגיבוש הלאומי. השחיקה יכולה לעלות באירופה תפיסות, למשל הבאסקים או הקטלונים או כל מי שלא יהיה, כי הם יהיו בכל זאת באירופה, אבל זה יפגע, כמובן זה שינוי מבחינת מדינת הלאום. אנחנו לא נמצאים במזרח תיכון באזור שיש בו מדינות לאום מגובשות בכלל. אז זאת הנקודה הראשונה שצריך לזכור. ומה שלדעתי חשוב גם לזכור, שאני מדבר על מדינה וישראלית, אני מדבר על רפובליקה. רפובליקה יש לה גם, היא לא מונח ניטרלי, היא חלק יש לה תרבות, התרבות ההגמוניאלית, התרבות העברית, השפה העברית. זה עדיין לא אומר שאין מקום לשפה הערבית, אני לא אכנס לזה כי אין לי זמן. בקיצור, אני לא רואה איך הגלובליזציה יכולה דווקא לשנות דווקא את מה שאמור להיות כאן פה בישראל, כי שוב אנחנו נמצאים באזור שהוא לא כמו אירופה. אוקיי, אנחנו רוצים לסכם את המפגש הזה. אני אשמח לתגובות של יגאל ושל רייף, במידה ויש. בבקשה, יגאל. גלובליזציה מול מושג המדינה, כן. קודם כל, כן, אני קודם כל שמח שהעלית את עניין הגלובליזציה. אני חושב שזה התהליך הכי חשוב, הכי משפיע, שמתרחש לנגד עינינו, והוא משנה את צורת המשחק, את כללי המשחק, אם נרצה או לא נרצה. אמרת גם נכון ובצדק, שזה כמובן גם ישפיע על כל תפיסה ועל הפרקטיקה של מדינת הלאום. גלובליזציה היא נגד מדינות לאום. היא לא נגד כלום. דיברת גם במונחים של ניטרלי, תהליך ניטרלי. נכון, זה כוחו. אבל תשימו לב לדבר הבא. כשאומרים לאום, אז מה מתכוונים? מה זה לאום? מה סימן העיקר של לאום? לאומים, עמים, הם נשאי תרבות. צביון תרבותי יש להם. כשלעם אין צביון תרבותי, למשל קוראים לאום, על מה זה מתבסס? על זה שהוא נשא, מלשון נשא איידס. הוא נשא של תרבות. עכשיו, הגלובליזציה מעמידה במבחן את כל תרבויות העולם. ומה שאנחנו רואים לנגד עינינו הוא, אני לא אשמש במילה טשטוש, הוא ירידה, הוא שחיקה, מתגבשת מול העיניים תרבות שהיא גלובלית. במה זה מתבטא? תהיה שפה מסוימת לנגד עינינו. היא תבייש את השפה האמריקאית, היא תהיה מבוססת על השפה האמריקאית כמובן. אבל זה יהיה מה שהמורה לאנגלית שלי, שהייתי תלמיד בתיכון, כשהייתה רוצה להרגיז אותנו, הייתה אומרת, אתם מדברים פינגליש. מה זה פינגליש? פלסטיניאן אינגליש. והיא אמרה,
כזה חרצה את דיננו, מה אנחנו יודעים, איך אנחנו לא מסוגלים להתבטא באנגלית. השפות ירדו, יטושטשו. תהיה שפה אחת, הכל בגלל האינטרנט, בגלל הטכנולוגיה של צוותי התקשורת. מתרחשים פה תהליכים שאנחנו לא נותנים עליהם את הדעת. רובנו לא נותנים עליהם את הדעת, מה שמתרחש כאן. וכמובן שיש בעניין הזה אנשים שהם בקדמת הבמה, ויש שמסתרחים מאחור, אבל זה התהליכים הקובעים. וכמו תמיד, לאורך כל ההיסטוריה, זה לא השתנה. שלושה דברים לא השתנו. אחד, דבר הכללי, זה הכלכלה בתור מובילת ההיסטוריה. כלכלה קדמה לכל, הניעה. כלכלה לא במונחים, לא בצורות של ימינו אולי, אבל מיסוד כן. אתה הולך לעת העתיקה, אתה הולך לתקופה פרה-היסטורית, ויש כלכלה. יש כלכלה, יש רכוש. והכלכלה לאורך כל ההיסטוריה האנושית שאפשר לתאר אותה, מה זה ההיסטוריה האנושית של 10,000, 15,000 השנים האחרונות, שזה עידן התרבות שלנו. כלכלה הוליכה. עכשיו יש שני מוסדות, ופה אני חולק על דעתך, אבנר. העיר והמדינה, אלה שני המוסדות, לא המסגרות הארגוניות, הנצחיות, לעולם לא יעברו מן העולם. מדינה תישאר גם בתנאים גלובליים, בתור יחידה, המערכת הכי, שהכי קל לנהל אותה, או לארגן, צריך ארגון. האיחוד האירופי מחלץ את יוון מהמשבר שלה, והוא מחליט לעקוף את הממשלה היוונית, ולהעביר כספים בצורה ישירה למחוזות מקומיים ולערים. הם מעבירים כסף בצורה ישירה לאתיקה ועוקפים את הממשלה. אולי המדינות פשוט הולכות ונעלמות, ואתה צודק שצומחות לנו ערים. כן, לדעתי, הן לא תיעלמנה, משום שההיגיון של הופעת מדינה, ולא במקרה, עם הופעת העיר, העיר הופכת להיות עיר מדינה. בעת העתיקה, העיר מילאה את הפונקציה של מדינה, וזה לא מקרה היה. ולכן, זה לא מקרה שהעיר בתור, העיר כבשה את הפריפריה החקלאית. מה מספר האנשים שנמצאים בערים, לעומת מה מספר היה האנשים שנמצאים בפריפריה, שהיא הייתה פריפריה חקלאית, כפרית? זה חלק מאותו תהליך, כי כמובן גם גלובליזציה לא פתאום פרצה דרך צמחה, ואנחנו לא ידענו, לא ראינו. אנחנו רואים רק את תהליך מתמשך, ובסיור, מגיע לה, כאילו למסקניות שלו. ולקראת זה אנחנו צריכים להיערך ולערוך את עצמנו, ולהבין, וזאת הנקודה החזקה בדברים שאמרת, זה לא תהיה מדינת, אפילו נחדל לדבר על מדינת, המדינה לא תיעלם, אבל לדבר על מדינת הלאום, בוודאי שיאבד את טעמו. כי התרבויות הייחודיות תאבדנה את טעמן. תסתכלו מה נעשה בשדה האינטרנט, בשיח בין הדור הצעיר מאיתנו, ומה יבוא אחריו. ועוד הערה קטנה אחת. דובר פה, בעיקר רייט הדגיש את העניין, עבר או בעתיד. אני עכשיו מכריז על תפיסה, כלומר, אמונתי, זה לא אמונתי, הכרתי העמוקה היא. אל תדברו על עבר שלא אתם עציתם אותו. עבר היה פעם הווה, ואותו עיצבו אנשים שזה היה הווה שלהם בעבר. הוא שלהם, הם עשו אותו, לטוב ולרע. הווה הוא שלנו. עתיד, אל תדברו על העתיד. מי נותן לכם רשות בכלל לעצב את זה? יהיו דורות בדיוק חשובים ושקולים כמוכם, אולי יותר חכמים ויותר מבוטחים. על כל פנים, בשום פנים אתה לא יכול לדבר על זה שאתה דואג לעתיד. מויכל טויבס אומרים אנשי העתיד, אני לרגע מדבר בשמם. אנחנו לא צריכים את ההכרזות האלה שלך או ההבטחות שלך, כי אתה לא תישא באחריות. אתה נושא באחריות רק להווה שלך, בקושי אתה נושא באחריות הזו. ואני חושב תפיסה שצריך תמיד לזכור אותה, ולא להתייהר ולהגיד, אני מייצג את העבר, ואני מייצג אפילו או דואג לעתיד. טוב, תודה, תודה יגאל. רייף, אתה מגיב האחרון. שתי דקות, בבקשה. כן, אני לא אגיב על העבר והעתיד וההווה, יש לי הרבה מה להגיד. אני לא מכיר מישהו שלא יכול להסתכל לעבר. עוד לא נמצא בן אדם שאין לו עבר ושמזהה את עצמו בלי העבר שלו. ולא מצאתי מישהו שמנסח את שאלת הצדק בלי להסתכל לעבר.
אבל לשים את זה בצד, אני רוצה להתמקד בעניין הזה של מדינת הלאום וגלובליזציה, שזה באמת נקודה בהחלט חשובה מאוד, ואי אפשר להבין את מדינת הלאום של 2020, כפי שהבנו בזמנו של גריבלדי וביסמרק ב-1870. יחד עם זאת, אני חושב שמדינת הלאום פושטת צורה ולובשת צורה, אבל זה לא אומר שמדינת הלאום היא הפסיקה להיות או הפסיקה את החשיבות שלה. תשאל את כל הפליטים שמנסים לעבור גבולות, והם יגידו לך או עד כמה הם חשים את הגבולות של המדינה. הגבולות לפתע מזדקרים בפני כל פליט אשר מנסה לעבור, ותשאל את כל הסטייטלס פיפול, יגידו לך הדבר הראשון שאנחנו רוצים זה לקבל פספורט של מדינה מסוימת כדי שנוכל לחיות בצילה של מדינת לאום. ולכן בוא לא נמהר להספיד את מדינת הלאום. מה שכן נכון הוא שאולי מדינת הלאום מופיעה פחות בתוך המדינה ומופיעה יותר או בגבולות המדינה או מחוץ למדינה. ארצות הברית היא מופיעה בתור מדינה כאשר היא מפציצה את אפגניסטן, בעוד איך היא מופיעה בתור מדינת לאום. אבל בשביל ההומלס ברחובות של ניו יורק המדינה נעלמת. ולכן התמקמותה של מדינת הלאום ודרכי המופעים שלה הולכים ומשתנים. עכשיו אני חושב, ובזה אני רוצה לסיים, אני חושב שהפופוליזם שסוחף את העולם היום, הוא סוג מסוים של לנסות ולהחזיר סוג מסוים של מדינת לאום, כצורה מסוימת של חלוקת ההון הסימבולי, באותו זמן שההון המטריאלי הולך ונעלם לכל אותם שכבות ביניים ושכבות חלשות, שלא רואים מהאומה או מהלאום שום דבר. הם רואים מהגלובליזציה אך ורק את הפירורים, והם לא יכולים להתקיים. ואם במאה ה-19, ואם הזכרתם את בנדיקט אנדרסון שסבר שאומות, תנועות לאומיות עושות לאומים, זאת אומרת, האליטה כופה סוג מסוים של imagined community, אני חושב שמה שאנחנו witnessing היום, זה מצב שהשכבות החלשות, שכבות הביניים והשכבות החלשות, הם אשר מנסחות את מדינת הלאום החדשה, רוצות להציב גבולות, רוצות להיפטר מהגלובליזציה, כי הגלובליזציה זה בעיקר סוג מסוים של גלובליזציה שמתנכרת לשכבות האלה, והם חושבים שעל ידי הצבת הגבולות הם מחזרים לעצמם סוג מסוים של שליטה על מה שנעשה בעולם. ולכן רבותיי, אל לנו לבלבל ולמהר לפסול את כל אותם המונים היום שהם right wing populism. לפעמים יש ב-right wing הפופוליזם סוג מסוים של שאיפה, אולי מוטעית, אולי לא מכוונת, אולי לא מודרכת, לסוג מסוים של חזרתה של הדמוקרטיה הפופולרית, במובן זה שאנחנו שולטים על החיים שלנו. במקום שוול סטריט ו-MIF ישלטו בחיים שלנו, זה ניסיון להגיד, אנחנו יכולים לשלוט בחיים שלנו. וההיסטוריה מלאה, המעבר מדמוקרטיה רדיקלית לפשיזם ולנאציזם, או לכל מיני תנועות right wing אלימות, הוא מעבר חלק, אבל על בל נטעה, לפעמים יש אלמנטים שצריך לקחת אותם מהפופוליזם הזה ולראות מה הם מייצגים באמת. זהו, תודה לכם. יופי, יופי. תודה רבה רייף. אני רוצה להודות לכל הדוברים, ליוסי על ספרו ועל הדברים שהוא אמר פה, ליגאל על הערות מהירות העיניים, לרייף על המבט החדש שנתת לנו על הנושא מזוויות שונות. אני חושב שפיתחנו את הנושא בהקשר המאוד מקומי הישראלי, וצריכנו להתרחב ברמה התיאורטית לנושא כשהוא נוגע בדברים רחבים יותר, כולל הגלובליזציה. והדיון היה דיון מצוין, ואני מודה לכם מאוד, ואני מקווה שנזכה להתראות שוב בדיונים אחרים, מעשירים לא פחות. אז תודה רבה לכולם. תודה לכם. ולילה טוב, להתראות. ביי, תודה רבה. תודה רבה.